העסק, אז זה גם חסרונות, זאת באמת האמת. אבל יש לי נטייה רבת שנים שאני מכירה אותה מעצמי, אולי זה לא קשור שזה רב שנים, אבל זה ככה, לא להסיק את זה המון זמן. האם את מודעת לזה, האם את מודעת לזה שכשהמוח שלך אומר לך, תפתחי את העסק, כי יהיה לך יותר טוב, האם את מודעת לכך שאם תתחיל לפתח את העסק, יהיה לך גם יותר רע? כן. סבבה, אם את מודעת לזה, אז מה השאלה? אז אצלך את מחכה, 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 יש לך תהליך המון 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 המון, עד שאת נשבר לך מהלא לפתח, ואז את מפתחת את העסק. כמו הרבה תופעות בחיים, שאתה עושה פעולה עד שנמאס לך, ואתה נותן לך את הצד השני. בן אדם מושך בזוגיות עד שנמאס לו, בן אדם מושך את הדיאטה עד שנמאס לו, בן אדם מושך את העבודה עד שנמאס לו, הרבה דברים בן אדם מושך עד שנמאס לו. אז את מושכת את הלא לעשות עד שנמאס לך, ואז את עושה. זה כל הסיפור. גם בכל מה שהוא חוזר לזה, מוציא פה. לא משנה, אז מה את שואלת בעצם? אז מה השאלה? מה את רוצה? את רוצה לדעת איך לא למשוך את זה? מה את רוצה? גם. את צריך לבחור. יש לי בחירה. יש לך בחירה. אני מרגישה היום שאני לא לגמרי בבחירה. את לא לגמרי בבחירה? מה זה קורה? לא, שיש לי יותר נטייה, שאם יש מוזמן, אז יש לי יותר נטייה לא לעשות שום דבר. כי אם הייתה לה בחירה, אז היית נוטה ל... לא יודעת. לא יודעת. אין מושג. התחושה שלי, זה הרגשה, לא פעם, נכון שזה לא נכון, אבל הרגשה שלי שהנטייה הזאת היא בולמת אותי בכל מיני תחומים בחיים. בוא נתקדם בעלילה. את מתכוונת להגיד שאת מרגישה שאת לא חווה את הבחירה שלך על לא, על לא לקדם את העסק. את חווה כאילו שזה נכפה עלייך לא לקדם את העסק. נכון? באיזשהו מקום, כן. לא, אבל היא מרגישה שזה נכפה עליה, כמו שהוא אמר, היה אחד שאמר נכפה עליה לאכול את העוגה. אז היא אומרת, נכפה עליה לפתח את העסק, אתה סיפור על סיפור אחר. זה אותו סיפור. זה הזכיר לי סיפור העוגה כשדיברנו על העוגה. סיפור עוגה זה הזכיר לך, סיפור עוגה זה יודעת מה הזכיר לי? זה מימי ראשית האדם על האדמה, יש לך בחירה חופשית, ויש דבר שאת מחויב לחותר, אז את חושבת שאין לך בחירה, זה הכל. ואיך בכל זאת אני משכנעת את עצמי, שאם אני עכשיו רוצה כן לעשות את זה? אז מה שעושים, לוקחים את החסרונות שאת חושבת שיש ב- לפתח את העסק, ומחלישים אותם. לוקחים את היתרונות שאת חושבת שיש ב- לפתח את העסק, ומגדילים אותם. ומה רואה לך שנתחיל, מלהגדיל את היתרונות או מלהקטין את החסרונות? השאלה מה היא רוצה. מה בעלה? זה לא משנה. היא רוצה להניע אותה לפעולה, נכון? גם חוסר החלטה או להחליט שלא, זה גם פעולה. לא, זה נכון, אבל היא אמרה, אני רוצה לקדם את העסק יותר. נכון? כן. סבבה. הלאה, אז מה שאנחנו עושים, או שאנחנו מחלישים את החסרונות, או מגדילים את היתרונות. הלאה, נו. מה את רוצה להתחיל? להגדיל את היתרונות? להגדיל את היתרונות. סבבה, איזה דברים את ממש אוהבת בחיים? איזה מטרות יש לך בחיים, באופן כללי? מטרות כלליות בחיים? לא, בניחסי, יש משהו בחיים האלה שבא לך. עכשיו את פוגשת את הלים, יש משהו שאת רוצה. טוב, לא מטרות, יש משהו שיש רצונות. יודעת, לעזור לילדים. יפה. אם, מה זה אומר לפתח את העסק? לעזור יותר לילדים? לעזור יותר לילדים. יפה, אם פותחי את העסק, את עזרי הרבה יותר לילדים. עכשיו, למה חשוב לך לעזור לילדים? כי? זה עושה לי הרגישה טובה. כי מה זה גורם לך להרגיש שאת? חשובה ויש לי ערך. חשובה, ערך, משמעות, נתינה, נכון? נו, לא הגיע הזמן שתפתחי את העסק, את יכולה לעשות הרבה יותר. כן, כן, תראי, את כאילו, יש לך הרבה יותר יכולות. את כאילו מצמצמת את עצמך. נכון, אני מצמצמת את עצמך. נכון, למה את מצמצמת את עצמך? פעם היית אלוהים, היית אלוהים, באת לכדור הארץ. אז אם את לא אלוהים, לפחות תעשי קצת יותר בעסק. תממשי את עצמך, תביא את עצמך לידי ביטוי, לידי מימוש. את פה? כן. אוקיי. עוד יתרונות. עכשיו מה שאפשר לעשות, זו לקחת את היית... פשוט צריך להתבונן בזה, ולהעצים לך את המחשבות הטובות שאת חושבת שיצא, להגדיל את זה. אוקיי. עכשיו להקטין את החסרונות? כן. אוקיי. מה החסרונות בלפתח את העסק? זה ידרוש ממני יותר זמן. מה זאת אומרת ידרוש יותר זמן? זאת האמת? האם זאת האמת? יותר פעילות כלשהי, לא משנה אם זה מתקדם. האם זאת האמת שזה ידרוש ממך יותר פעילות כלשהי? האם זאת האמת? אני חושבת שכן. למה? כי אני רוצה לעשות את זה בעצמי. רגע, בוא ננסח את המשפט. לפתח את העסק, זה אומר שזה ידרוש. מה זאת אומרת לפתח את העסק בכלל? מה הכוונה?
נגיד שאת רוצה, נגיד לעשות... להביא עוד אנשים שיעבדו... ולמה זה ידרוש את... להפוך איזשהו מבנה שיש לי למבנה שראוי להם. בוא נגיד נדבר על, נגיד להביא אנשים שיעבדו תחתייך, נגיד. נניח, נזרום על זה. למה זה ידרוש עם איכות זמן? כי? האם זאת האמת שזה... לחפש אותם. אבל למה שזה ידרוש מאיך יותר זמן? כי היום אני לא מחפשת אנשים, אז יש לי זמן פנוי. ברגע שאני צריכה לחפש... אבל רגע, את לא עובדת בכלל היום? את לא עובדת בכלל היום? אני עובדת. את עובדת, נו, אז עדיין לא. אז באותו מספר שעות, איקס שעות ביום, אז באותו איקס שעות, חפשי את האנשים, מה הבעיה? זה לא... השאלה האנשים זה לא... רגע, רגע, לא משנה, לא משנה, אני מנסה להעביר למסר. אז באותו איקס שעות שאת עובדת, למה זה לא אפשרי? כי באיקס שעות האלה אני מלמדת פרונטלי ילדים, לא יכולה, בזמן שאני מלמדת ילד אחד... אז תחליטי, תוותרי על ילד אחד, אז תוותרי על ילד אחד, ותחפשי במקום מישהו שילמד עוד 10 ילדים. מה את אומרת? למה לא? למה לא? למה לא? מכל מיני סיבות, נכון? אז מה ההיגיון אומר? שאת אחרי הזמן, בזמן הפנוי, תחפשי אנשים נוספים, נכון? כן, אני חושב עוד משהו. אז האם זה אומר שזה לוקח הרבה זמן נוסף? זה ייקח עוד טיפה זמן. האם זה האמת היא שזה ייקח עוד טיפה זמן? האם זאת האמת? בלי לוותר על אף תלמיד, כן, אה? באמת? אז מתי זה יקרה? אני לא יודע, אני שואל, האם באמת זה ייקח עוד זמן? מה האמת? שכן. בטוח. אם זה לא קורה עכשיו, זה ייקח עוד זמן. מה אבל היא מפספסת פה? שזה ייקח עוד זמן, בטווח הקצר. אחר כך זה יחסוך לי זמן. בדיוק, זה נכון שעכשיו את תשבי אחרי העבודה כל עוד שעה, נגיד, אבל זה לא שזה ייקח לי עוד זמן, זה ייקח לי עוד זמן למשך שבוע, למשך חודש, למשך שנה. אבל אחר כך, כשהעסק יתפתח, את תוכלי או לעבוד את אותה כמות זמן של היום, או פחות. או פחות. אז זה לא מדויק להגיד, אם אני אפתח את העסק, זה ייקח לי עוד זמן. מדויק להגיד, אם אני אקח את העסק, ואני לא אהיה מוכנה לוותר על שום לקוח שיש לי כרגע, ואני לא אוותר על שום משימה שיש לי כרגע, אז ידרוש ממני בטווח הקצר להקדיש עוד זמן למשימות. זאת האמת. תבנת את ההבדל? כן. סבבה, מה עוד? איזה עוד בעיה יש בלפתח את העסק? זה הסיבה היחידה, רק בעד זמן. יש עוד בעיה, מה הבעיה היותר מרכזית? בעד זמן היא בעיה גדולה בשבילי, כי אני עבדתי בעבר המון שעות ואני לא רוצה לחזור לזה. בכלל לא אף פעם, לנצח נצחים, נשבעת לעצמך. כרגע, אני לא רוצה לחזור. סבבה, אז מה חשוב לך יותר? להישאר איפה שאת בסטטוס המקצועי, או לוותר על ילד, או לוותר על זמן. מה לוקח? כנראה שאני או שאני אוותר על ילד, או שאני אוותר על זמן. או שאני אוותר על ילד. מה זה אוותר על זמן? על זמן פנוי. נכון. זמנית. כן, זמנית, זמנית כן. נו. סבבה, הלאה. מה, עוד זה עצמה בקבוק שלך, הפונקציה של זמן? רק זמן? לא רק זמן. תגידי כן, למה. אה? מה עוד? אני מניחה שיש שם, אתה פחד להיקשר, למרות שאני לא מרגישה שזה משהו שעוצר בעדים. כן, מצב שתיקשרי. נכון. נכון. אוקיי, אז תעשי את זה. אם אני אחליט ואני אעשה את זה, אני מאמינה שאין מצב. מאמינה שאין מצב. זה ניסוח מעניין, מאמינה... כן, אני יודעת שלא טוב. אין מצב. לא, לא, גם אין מצב. אין מצב. זה יצליח. הנה, נקצר, זה יצליח. סבבה, הלאה, מה עוד? יש עוד בעיה חוץ מהפונקציית הזמן? זמן אין... אני קצת חוששת... זה מה שקודם דיברתי על ההרגשה הזאת של לרצות להישאר קצת במקום של ילדה קטנה ועם פחות אחריות. של כאילו, שזה הרבה אחריות, ככה אני מרגישה. שזה סוג של, נראה לי משהו גדול שהוא דורש הרבה אחריות. ומה בא באחריות? נראה לי, לא בא לי על זה. למה לא בא לך על זה? מה אכפת לך עם אחריות? זה מחביב, אני צריך לחשוב על זה, אבל אני תראה באמצע הלילה, לחשוב על זה. רגע, לא הבנתי, כי זה דורש עוד אחריות, בוא ננתח את האמת. למה שזה ידרוש ממך עוד אחריות? האם באמת זאת האמת שידרוש עוד אחריות? כי את תרגישי כאילו יותר אחראית ליותר דברים? אני חושבת שכן. אבל מה האמת שאת יכולה לשלוט במינון של רמת האחריות שאת מקדישה לזה? את יכולה, אפשר לשים אותך להיות לנהל את המדינה ותגידי לא אכפת לי, נכון? נכון או לא נכון? כן, אבל... ומצד שני אפשר גם להביא לך לקוח אחד, באמת. זאת האמת. לא שמעתי. כן.
טעות גדולה. סתם, היא אמרה שאם הוא עושה משהו, עושה אותו, אבל מה האמת? אבל מה האמת? אבל מה האמת? שאם באמת היית עושה משהו אחד עד הסוף, גם עכשיו כבר לא היית נרדמת בלילות, כי מספיק שהיה לך לקוח אחד פעם אחת, שבוע, אני עכשיו מביאים לך כל החודש לקוח אחד שעה אחת, אם היית עושה את זה מושלם, לא היית ישנה בלילות בכל מקרה. כי כל הזמן היית חושבת איך לעשות את זה מושלם. אז מה אכפת לך להוסיף עוד אחרות? את בכל מקרה כבר ברף המקסימלי שלך, את לא יכולה להתאמץ יותר מאשר עכשיו. טוב, זה שקר. איך אפשר להתאמץ יותר? יפה, זאת אומרת שגם אפשר להגיד פחות מה יותר, נכון? אז תתאמצי פחות. את בוחרת בסוף את המינון, כשיש לך היום ילד, את כן נרדמת בלילה, זה לא שאת לא נרדמת בלילות, נכון? נכון. יפה, אז תמשיכי לישון בלילות שיהיה עוד דברים. זה לא האמת, כאילו להגיד, אני אהיה לי עוד אחריות, תבחרי את המינון. לחש בראש מחויב, שאם עכשיו את עושה ככה וככה, זה חייב להיות רק ככה וככה. אם עכשיו אני מביאה עובדים, זה חייב להיות בצורה מסוימת. זה חייב להתנהל דווקא ככה. לא, אני מחויב כזה. אין לך מוכן בלילה? אז מה הבעלה? אז מה אכפת לך שיהיה עוד אחריות? אז מה הבעלה לפתח את העסק? אמרת שזה דורש עוד אחריות. מה הבעלה בעוד אחריות? זה דורש ממני באיזשהו מקום לעשות משהו שאני פחות אוהבת לעשות. זה להיות המבוגר אחראי, להיות אסרטיבית, להיות זה, לנהל אנשים. ולמה את פחות אוהבת לעשות את זה? למה באמת? אני לא יודעת. קודם כל, אז את יודעת שאת יכולה גם להביא מישהו שהוא ירצה להתעסק בזה. שהוא יביא אנשים, את רק תלמדי אותם. אני רוצה לעשות את זה. את רוצה לעשות. אני רוצה להיכנס למקומות שאני מרגישה שאני לא רוצה לעשות. כן, אז למה את לא רוצה? ואז להראות לעצמי שאני יכולה. סוב, אז למה את לא יכולה? כאילו, את אומרת לדוגמה, נגיד, את לא רוצה להביא מישהו, אז לכן כדאי שתביא מישהו, כדי שתראה לעצמך שאתה יכולה להביא מישהו. גם אפשרי שזה יקרה, אבל קודם כל... את מאוד קשה לך לעבוד עם שותפים. נכון. תביא שותף. הלאה, עכשיו עוד פעם. אז מה הקושי שלך? מה הסיפור עם האחריות? מה ההגדרה של אחריות? לא יודע, משהו שהיא קוראת לך. לעשות את כל האקט הניהולי הזה של... כל האקט הניהולי הזה? להיות מנהלת, כאילו היום אני לא... אני מנהלת רק את עצמי. ברגע שאתה מביא עוד אנשים, אני אביא עוד אנשים. כן. אני צריך לנהל את העניין יותר. אוקיי, ו? אני לא אוהבת לעשות את זה, נו. למה לא? לפחות יש לי תחושה כזאת, יכול להיות שאני אעשה את זה. את לא, רגע, רק שאלה, רק שאלה, רק שאלה. אני כבר חייבת חונקתי מזה, הקיצר. שאלה, את לא אוהבת לעשות את זה? אני לא יודעת. למה את לא אוהבת לעשות את זה? האמת, אני לא יודעת, כי אף פעם לא ניסיתי. התחמקתי מלהיות בתפקידי מי... מה דעתך להתחיל לנסות מחדש? בסדר, זה מה שאני אעשה, אבל עדיין יש לי חששות מזה. חששות ממה? מה נגיד יכול, איזה דברים רעים נגיד יכולים לקרות? מה יכול לקרות? אני לא יודעת, זה בדיוק, יש לי שמה, יש לי איזה חושך כזה. אני לא מצליחה לראות. אוקיי, יכול להיות שגם יקרו דברים מאוד מאוד טובים? כן. אבל את לא אומרת את כל האמת. למה? כי אם היית חושבת שהסיכוי שיקרו דברים טובים הוא שווה לסיכוי שיקרו דברים רעים, אז היית הולכת על זה. נכון, אני חושבת שיש יותר סיכוי שיקרו דברים רעים. מה הדברים הרעים? לא יודעת. לא יודעת, זה די... לא, אבל יש משהו שיש לך בראש. כי אם היית אומרת, תראה, אני לא יודעת, כאילו, כמו סתם לא יודעת, אז גם יכול להיות דברים טובים ואת לא יודעת, ואז אחד מכזה את השני. אני מבינה מה שאתה אומר. אבל זה לא יודעת, אבל מרגיש לי שזה יש סיכוי לדברים רעים יותר מטובים. כמו בן אדם נגיד שמפחד למות, למה אתה מפחד למות? כי יכול להיות לי דבר רע, אבל אתה יכול להיות לך דבר טוב, אבל אתה לא יודע. כן, אבל אתה לא... אבל אני לא יודעת, אני באמת לא מצליחה לדעת. אבל בן אדם משקר, כשהוא אומר, אני מפחד למות, כי יכול לקרות לי דבר רע, הוא מדמיין משהו ספציפי שהוא לא רוצה שיקרה. אם הוא סתם אומר, אני לא יודע, אז אין לך מה לחשוש, כי זה גם יכול להיות דברים טובים באותה מידה. אבל אני לא מצליחה לדעת מה זה הדבר הזה. אוקיי, בוא נדמיין, יש לך דמיון, אנשים בתוך צנצנות. בוא נדמיין, מה יכול להיות? מה יכול להיות רע? הסנריו הכי גרוע, לא יודעת. בוא נלך על הכי גרוע. העובדים שלי זרקו על הכיסאות. אין לי מושג, אני לא יודעת. אבל מה את חוששת? שמה יקרה בסוף? ש... שיקרה דבר רע ו... לא, עסק התמוטט זה לא... זה לא פעם.
נו, אז מה העניין? מה את חוששת ש... שאני ארגיש כישלון אישי מזה? אין לי מושג. מה אמרת קודם? מה, את לא מפחדת? להיכשל. תראי, את לא מפחדת להיכשל, כי את לא מפחדת להיכשל, כי את מאמינה שאין מצב שזה לא יצליח. אבל מה יכול להיות? שזה דברים חדשים, שלא התנסית איתם מעולם, ויכול להיות שפתאום סתם לא יהיה לך מצב רוח לעשות את זה, ואת לא תעשי את זה בגלל חוסר מצב רוח, אבל אז בבטן, מה נכשל?